נתחיל על כל פנים, לדבר על דמות טרגית ביותר, שהיא אנטיתזה של חכם. אדם בעל כישרונות גאוניים, בעל יכולות יוצאות מגדר הרגיל, אבל שפעל הפוך מהחכמים, הלא הוא אלישע ונבויה, שנקרא אחר בלשון חז"ל. נותן עליו קצת רקע ממה שאנחנו יודעים. עיקר הדיון בו מתרכז במסכת חגיגה בפרק שני, בבלי וירושלמי, בהקשר של, שם מתוארת תחילתו, זה בהקשר, המובא בבבלי בהקשר של ארבעה שנכנסו לפרדס, ברייתא שמופיעה בכמה וכמה מקורות, יש חילופים בברייתא הזאת ובעזרת השם בשיעורים הבאים לדבר עליה, בין בן עזאי לבין זומא, היו שם שלושה תלמידים מרבי עקיבא, בן עזאי, בן זומא, אחר, אלישע בן אבויה ורבי עקיבא, ששלושתם, כל אחד מהם הראה לו מה שהראה, ורבי עקיבא נכנס בשלום, יצא בשלום. זה ברייתא שזוקקת לימוד עם מובאת בפרק שני, בהקשר של מעשה המרכבה. וכיוון שהגמרא העניין הזה, אז היא דנה בביוגרפיה של אחר, מה הייתה תחילתו, מה הוא אמר, מה הוא עשה, את מסע ומתן שבינו לבין רבי מאיר תלמידו, עד סופו הטרגי, או לא הטרגי, תלוי את מי שואלים שם. ויש עוד אילו מימרות שמופיעות מפוזרות בש"ס ביחס אליו, המימרה המפורסמת שאומרת שרבי מאיר פנה אליו ואמר לו שיעשו בתשובה, הוא אמר לו, שמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. יש מישהו שלא שמע על המימרה המפורסמת הזאת? לא. אז אני אתחיל בה, רק כיוון שהיה לי בדיוק נסעתי עם איזה ידיד, והוא רצה לשעשע אותי בדברי תורה. אמרתי לו, טוב, הוא אמר לי, בוא אני אשעשע אותך. אמרתי לו, במה יכול שיהיה? בדברי תורה. אז אמר לי רעיון מעניין, הוא אמר לי, מה אתה אומר על המאמרה? זאת אומרת, זה היה בשביל שאני אענה והוא יגיב, הוא יכול להגיד את מה שהוא רוצה, אז שיחקתי את המשחק. אבל אגב זה עורר אותי לחשוב על אילו עניינים. אומר, מה אתה אומר על המאמרה? שוב בנים שובבים חוץ מאחר. אמרתי לו, בוא נראה. הוא שמע מאחורי הפרגוד. איך הוא שמע מאחורי הפרגוד? אומר את הגמורה בברכות בדף י' ח'. מעשה בשתי נשמות, מעשה בחסיד אחד שקניתתו אשתו בשני בצורת והלך ללן בבית הקברות, הם מכירים כל ההגדה המפורסמת הזאת, ושם שמע שתי נשמות שמשוחחות זו עם זו, בוא נלך ונשמע אחורי הפרגוד מה נגזר בעולם. זאת אומרת, הדבר הזה הוא שייך לנשמות, לא כל אחד יכול להגיע, שמעתי מאחורי הפרגוד. בפיוט המפורסם שאנחנו אצל אשכנזים, בסליחות, לא בסליחות, בחתנו, צורנו, סלח לנו, יוצרנו, שסידרו ביום הכיפורים, שם מופיע הקטע המפורסם שיש עליו את החזנות של קוורטין טירה בישמעאל עצמו, מי שמכיר אותה, זו חזנות אשכנזית, זה לא... אבל כל פנים שם הוא עלה למרום ושמע מאחורי הפרגוד. הדבר הזה, כדי להגיע לשמיעה מאחורי הפרגוד, הכוונה היא... רק במעשה מרכבה, אדם, כפי שנתאר את ענייני המרכבה ואת עניין מעשה המרכבה, כשנגיע לזה, אבל לכל פנים זה איזושהי התעלות נפשית לרמות גבוהות ביותר. כמובן הדבר הזה הוא עניין אישי לחלוטין. אומר, אם אני שמעתי מאחורי הפרגוד, אני שמעתי מה שאני שמעתי, אתה לא יכול לשמוע מה שאני שומע. הגיע אחר למדרגה כזאת שהוא שמע מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים. שובו בנים שובבים, לא צריך לשמוע מאחורי הפרגוד. אני קראתי את זה בירמיהו, כן? זה מפורש בגמרא, וגם כתוב בירמיהו. שובו בנים שובבים, הרפם שובותיכם. אבל הוא שמע מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. עכשיו, זה עדות שאתה יכול להזימה. ואתה לא יכול להכחיש, לא, אי אפשר להוכיח שהוא לא צודק, גם אי אפשר להוכיח שהוא צודק, כי זה סובייקטיבי לחלוטין, איזה ויכוח יש שם? והטענה הזאת נוקבת עד התהום, למה? את זה הוא שמע מאחורי הפרגוד, כי זה תשקיף של החוויה הרוחנית שלו. אדם
שמכונה אחר, ודיברו בזה החוקרים, ופה במאמר מוסגר אני חייב לומר שאלישע בן אבויה היא דמות שעסקו בה חוקרים, חוקרי האגדה למיניהם בשנים האחרונות, חוברו על זה ספרים, ספרים על ספרים עם תגובות לספרים הקודמים, זה נידון רחב ביותר, וכדרך חוקרי התלמוד, יש להם בעיה עם האמת ההיסטורית, שאנחנו כמובן לא מתעסקים בה, מפני שמי אנחנו שנדע מה היה שם. החז"ל לא באו לתאר לנו אמת היסטורית, הם לא היסטוריונים. כמו שהעמיד המהר"ל, הם באו להעמיד, לתאר את האמת האנושית, דרך דמויות. ולכן השאלה הריאלית-היסטורית לא נתונה לנו, אין לנו דרך לבדוק אותה, כמו שאין דרך לחוקר לבדוק אותה, ולכן ההתעסקות בשאלה אם היה או לא היה, כן או לא, היא לא מעניינת בעליל את לומד התלמוד. מפני שכשחז"ל באו לתאר דמות על מרכיביה השונים, הם באו לדבר על המבנה הנפשי המעצב, תלמיד חכם שיצא לתרבות רעה. שזה אירוע טרגי ביותר, כן, צריך להיות תלמיד חכם שיצא לתרבות רעה, שנה או פרש, גרוע מכולם, שעל זה נאמר מובט לא יכול להתקום, כמו שאומרת המשנה בחגיגה בפרק א' בסופו. מכל מקום, לגופו של עניין, למה אני אומר לכם את זה? כי אתם תקלו, מי שמעניין בספרות הזאת, תקלו בכל מיני ספרים וכל מיני ניתוחים פסיכולוגיים, פסיכולוגיים למחצה. זה לא דרכם של חכמים, לא דרכם של חז"ל בהרבה עניינים כאלה, ולכן אנחנו צריכים ללמוד את המימרות מתוכן, מתוך לשון החכמים, ולפי דרכי התלמוד המושרשות והמונחלות לנו מדור לדור, זה מה שיש בידינו. כן, יש רמות שונות, יש אגדת התנאים, אגדת המוראים ודברים כאלה, אבל אנחנו מעוניינים בדמות, לא בפרסונה כשהיא לעצמה, כי היא לא מעניינת אף אחד. היא נקברה, אם הייתה פרסונה כזאת, זה לא מעלה ולא מוריד כלום. הדמות כפי שחז"ל מציירים אותה, זה הנושא שאנחנו מעוניינים. אז נחזור לענייננו. הוא מכונה אחר. האחרות שהיא נידונה בכמה וכמה פנים, היא עמדה נפשית. והדיון שלי עם אותו יהודי שדנתי איתו, הייתה האם לאחרות יש תשובה או לא. אז הוא טען שיש לו תשובה, ואני טענתי שאין לו תשובה. ואמר, הרי לכל אחד יש תשובה, מפורש ברמב״ם, אמרתי לו, נכון, אבל לאחרות אין תשובה. כי מה היסוד האחרות? האחרות היא לא דבר ניזון מעצמו. אתה לא יכול להיות אחר לאחר. כי האחרות של האחר, האחר כל כולו, הוא נון-קונפורמיזם. דיינו, הוא בונה את אישיותו מתוך היש, מתוך הלא אחר, הוא בונה את אישיותו. זאת אומרת, האחר הוא בהכרח מי שהיה לא אחר ברמה הגבוהה ביותר שיש. הוא אומר, אני מכיר את התורה, אני מכיר את חטאיה, אבל אני אחר. לכן לשוב לא להיות אחר, זה הוא לא יכול, כי הוא צריך לעשות תשובה בתורת אחר. הוא מעמיד את עצמו בתור שכזה. כל בן שובב נטע מדרך התורה. הלך אחר יצריו, הלך אחר ענייניו, ואומר, אני באידיאולוגיה אחר. זאת אומרת, אני יודע יותר מכולם, ובתורת הידיעה של כולכם, אני אחר לכם. עכשיו, איזה תשובה יכולה להיות לו? לכן, כשהוא שומע מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים, זה רק כאשר הוא בן שובב, דיין הוא מוחזק כבן, אלא שבתוירס בן הוא שובב. כשיטת רבי מאיר תלמידו, שאף על פי שהם חטאים, הם קרויים בנים. כן, הגמרא בקידוש היא למדבר, אבל נודעת. ישראל שחטא, ישראל שנאמר, בנים משחיתים. אבל הוא אחר, גם את הבנהות הוא לא מוכן לקבל, כי הוא אחר לבן שובב בכלל. לכן הוא אומר, לי לא יכולה להיות תשובה. ועל זה סובבים האגדות בשיח שבינו לבין רבי מאיר, וכך דרש רבי עקיבא רבך, כמו שהגמרא בירושלמי שאמרתי לכם לעיין, אם לא עיינתם זה לא נורא, כי אנחנו לא נגיע על זה היום, אבל בתיאור של האגדות שמופיעות שם, הוא שואל את רבי מאיר מה דרשת, אומר רבי מאיר משהו, והוא אומר, לא כך דרש רבי עקיבא רבך, וכל הדרשות, דרשת רבי מאיר והתיקון שלו, הם סובבות סביב השאלה האם יש לו תשובה או אין לו תשובה. כאשר הוא הולך עם רבי מאיר, הוא צופר את הצעדים עד שמגיעים לחוץ לתחום, אומר עד כאן אתה יכול ללכת ואני יכול לחצות את הגבול. הדיון הוא שהוא יודע איפה הגבול, אבל הגבול הוא לרבי מאיר, הוא לא בשבילו. כי הוא אחר לגבול.
אומרת, באופן עקרוני, זה דמות שהיא גדולה בתורה מאוד. אנחנו עוד מעט נראה את האגדות של רבי נתן, לעבוד רבי נתן, שמתארים את תפיסת התורה שלו, שמה שישה משלים שצריכים ניתוח, שהם ייתנו לנו איזושהי תפיסה לתורה שלו, שאז אפשר יהיה לחקור על שורשיה של התורה, אבל התפיסה שלו כאישיות, היא אישיות נון-קונפורמיסטית, כאשר הקונפורמיזם הוא התורה, הוא אחר לתורה, ואתה לא יכול להיות אחר לתורה, אם אתה לא ממולא בתורה. זאת אומרת, עם הארץ לא יכול להיות מישהו כופר בעיקר, בקיצור. כמו שאמר לי איזה אחד, אני לא מאמין באלוהים. אז אמרתי לו, גם באלוהים שאתה לא מאמין בו, אני לא מאמין בו. מה אתה יודע אלוהים בכלל? צריך להיות, מכיר את זה, זה כמו שכתוב על נמרוד. מכיר את ריבונו, מתכוון למרוד בו. אם אתה לא מכיר אותו, איך אתה יכול למרוד? כמו שענב לא יכול להיות אלא אדם חכם, או שפל רוח לא יכול להיות אלא אדם עשיר. זאת אומרת, כאשר נמצא בך פוטנציאל, אתה עשיר, אומרת הגמר שלוש הקדוש ברוך הוא סונם, ואחד מהם זה דל גאה. על מה אתה מתגאה? אתה דל. זה, זה, זה אבנורמליות. לכן ההתנהגות הזאת היא התנהגות חמורה, היא התנהגות לא ראויה. ואם כן, הוא צריך להיות מהגדולים, מהחכמים, ומתלמידי רבי עקיבא, הוא מחזיק בעמדתו של רבי עקיבא, אבל משהו שם משתבש. זאת אומרת, אנחנו נראה, קודם כל נראה את המשלים שלו, ואם נספיק נראה גם את האופן שבו רבי עקיבא מדבר על אותה מערכת של מושגים, אבל באופן אחר לגמרי. כולה, הם מדברים על אותה סביבה, ונותנים לזה פרשניות מחולפות. ולכן זה מרתק לראות את הדמות הזאת, איך היא בונה את תפיסת התורה. עכשיו שפה, בעבוד רבי נתן, שאמרתי להם לקרוא, יש כמה משלים, וננסה לנתח אותם, הם בנויים זה על גבי זה, יש ארבעה משלים שמדברים על אותו נושא, מי שיש בו תורה ומעשים טובים, ומי שאין בו אלא תורה. כמובן, המשלים הללו בנויים על חווייתו של אלישע בן אבויה עצמו. מדברים על עצמו, אדם מדבר על עצמו, כמו שאמר איזה פילוסוף אחד, אדם גדול לא אמר אלא דבר אחד בלבד, אלא ככל שהוא היה כישרוני יותר, הוא אמר אותו בפחות מילים. כן, ככה כתוב בספר שלו, שהוא ספר ביבה. טוב, אבל בגדול הוא, יש לו איזשהו רעיון אחד, והוא מביע אותו, הוא חוזר ומביע אותו, במשלים שנבנים זה על גבי זה. זאת אומרת, הרעיון הזה אי אפשר להביע אותו בנקודה אחת, צריך להביע אותו בצורה הולכת ונבנית, וזה מרתק איך זה הולך ונבנה בו, אז אנחנו ננסה לראות, מה הולך פה, מה עולה פה ממשליו, כשהם לעצמם מתוכם, הנה יובי. אז בוא נראה. אז כתוב ככה, אלישע בן אבויה אומר, אדם שיש בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה. מה זה מעשים טובים? כתוב, אומרת הגמרא במסכת ברכות בדף י"ז, אמר רבא, תכלית חוכמה, תשובה ומעשים טובים. שלא יהיה אדם שקורא ושונה, הוא בועט באביו ואימו. מעשים טובים, כפי התפיסה שלנו, תשובה ומעשים טובים, שזה תכלית החוכמה, זה הוא מצא חן בשכל טוב בעיני אלוהים ואדם. דיינו התשובה שאדם מכיר את המקום שלו, את המעמד שלו, כי עיקרה של התשובה היא איננה תשובה על חטא מסוים זה או אחר, אלא התשובה כדרך חיים, היא האחריות שיש לך על כל מעשה ומעשה שאתה עושה, והמעשים הטובים זה הליכה בדרכיו, מהו רחום, הפתח רחום, מהו חנון, הפתח חנון. זאת אומרת, ההכרה במוגבלות שלך מול אמצופיותו של הבורא יתברך, זה עיקרה של התשובה, שאתה עומד לדין על מעשיך, שאתה נמצא תחת השגחה, שיש ערך למעשים שלך, והמעשים שלך הם הידמות באל יתברך, שזה האידאה של האדם. כן, כמו שכתוב בתורה, כמו שאומר ירמיה, הרמב״ם מביא את זה בסוף המורה, כי אם זאת יתעלל המתעלל, השכל ויודע אותי, כי אני השם עושה חסד ומשפט צדקה וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נום השם. על יתעלל חכם בחוכמתו, ועל יתעלל עשיר באושרו, על יתעלל גיבור בגבורתו, ועל יתעלל עשיר באושרו. כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. יש חכם, יש עשיר ויש גיבור. אצל הרמב״ם חכם עשיר וגיבור.
הם שלוש תכונות שהם הכרחיות לנבואה, כמו שכתוב בגמורה, במסכת שבת צדיק א', מביע במקבילה בנדרים, אין הנבואה שורה אלא על חכם, גיבור ועשיר. חכם, מסביר רמב"ם באלף ביסודי התורה זין, חכם זה מולה בחוכמה, גיבור זה גיבור ביצרו, ועשיר זה עשיר במידותיו. זה לא מספיק. בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי, כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. זה עם הפנייה שלו אל הזולת, הליכה בדרכיו, להיות רחום, חנון וקדוש, כמו שהרמב"ם מביא את זה בג' מהלכות דעות, זה הליכה בדרכיו ביחס לזולת. בלי זה, האדם נשאר בודד במועדיו. הוא לא מימש את ההידמות באל יתברך. זה מעשים טובים. זה המשמעות של מעשים טובים בדברי רבא. בדברי המאמרה הזאת של אלישע בן אבויה, מעשים טובים, יותר במשמעות של עשה טוב וסור מרע. דהיינו, עשיית הטוב, אתה נוהג בדרך ראויה וטובה. עכשיו נראה איך הדבר הזה בא לידי ביטוי. שימו לב למשלים ולנמשל ולקושי בהבנת הדברים. המשל הראשון, אלישע בן אבויה אומר, אדם שיש בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה, למה הוא דומה? לאדם שבונה אבנים מלמטה ואחר כך לבינים. אפילו באים מים הרבה ועומדים בצידן, אין מכין אותם ממקומם. ואדם שאין בו מעשים טובים ולמד תורה, פה כנראה צריך להיות גם הרבה, כי אחרת יש פה חוסר באיזון, למה הוא דומה? לאדם שבונה לבנים תחילה, ואחר כך אבנים, אפילו באים מים כמעט מיד הופכין אותם. אז נסתכל במשל הראשון, זה המשל הראשון. הוא מנגיד בין אדם שיש בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה, לבין אדם שלמד תורה הרבה ואין בו מעשים טובים. עכשיו, אם אין בו מעשים טובים, מה יש בו? מעשים לא טובים. אדם לא יכול להיות בלי מעשים, כי גם אי עשייה היא עשייה. אבל אדם שלמד תורה הרבה, ואין, התורה מטבעה מאלצת את האדם לעשות עם מה שהוא למד משהו. הוא יכול להחליט להסתגר בפני כל העולם מפני שכולם, אנשים שמבחינתו לא שווים כלום. כמו שיש סיפור מפורסם על הנקרא המושלם, לפי בסיפורי המעשיות של מרדכי בן יחזקאל, שלא יודע אם שמעתם על זה בכלל. טוב, מה יעשה לך? מי שאוהב לקרוא, זה דבר טוב, מדי פעם, כן? ושמה מסופר על איזה יהודי אחד שהיה בעל כישרון נפלא והיה גם עשיר, הסתגר בחדרו, למד בבקיאות נפלאה, בא לירושלמי, בקיצור הוא החזיק את עצמו כאדם ענק, וכל פעם שהיה בא בחברת אנשים היה מסתכל עליהם ואומר, אלה מבזבזים את חיים, משל רשבי ובנו שיצאו מן המערה בפעם הראשונה. כן, שכל מקום שהם נותנים את עיניהם היה נשרף, כל אדם שנתן בו את עיניו, מבחינתו הוא גל של עצמות, הוא חסר ערך, הוא מבזבז את החיים שלו, איפה הוא ואיפה אותו. לימים הגיע לעיר רבה, זה מסופר על כמה רבה, כל חסידות מספרת את זה על הרבה שלה, לענייננו מדובר על רב אברהם יהושע אשל מאפתא, בעל אוהב ישראל. מספר את זה גם על הרישינר. הוא הלך לראות מה ראו ברבה. הסתכל, לא ראה שום דבר. עכשיו הרבה קלט אותו, היה פיקח, ואיכשהו התגלגל לסיפור הזה, בסוף לקח אותו, אמר לו, בוא. כמובן שמדובר על רבה עשיר, אז הסתובב איתו בפרדסים שלו, וגיעו, עד שהגיעו לאורווה. אז הגיעו לאורווה, מראה לו את הסוס, זאת אומרת, מה הגדלות של הסוס הזה? אוכל חצי קו שעורים, ישן חצי שעה, ו-22 שעות, וקשר היום כולו בתפקוד. ואין בינך ובין הסוס כלום. מפני שהתפקיד שלך, עם התורה שלך, היא לצאת לבריאות, כמו שאמרנו קודם, להיטיב. אשר על כן, יש לימוד תורה, נחזור למה שדיברנו בו, יש לימוד תורה כזה, שמביאה את האדם להתכנס לתוך עצמו, ואי העשייה
זה עצמו רוע, מפני שהיא בהכרח מביאה את האדם להשקיף על הזולת כמישהו נחות. יש שהתורה שנבנית בו באדם מביאה אותו לידי גאות הרוח, עד שכל עצמו הוא יוצא לאחר כדי לראות כמה הוא יותר טוב מן האחרים. הוא בז לאחרים, אבל בנוכחותם. כללו של דבר, התורה הזאת יש בה כוחות לכאן ולכאן. זכה נעשית לו סם החיים, לא זכה נעשית לו סם המוות. סם המוות היא ממיתה אותו, והם רשעים בחייהם קרויים מתים. זה חרב פיפיות. זה מה שאומר אלישע בן אבויה. האדם שיש בו תורה ומעשים טובים, הוא דומה לאבנים ועל גביהם לבנים, שגם אם באים המים ולתחתית, ליד האבנים, האבנים לא חדירות למים, הבניין יכול לעמוד. אבל אדם שיש לו תורה, למד תורה הרבה, ואין בו מעשים רעים, אין בו מעשים טובים, אז יש מעשים לא טובים, דומה לבניין לבנים ועל גביהם אבנים. והמים הבאים בתחתית ממחים את הלבנים וממוטטים את הבניין. עד כאן המשל. מהם האבנים ומהם הלבנים? מהו המים? איפה התורה? אז בפשטות מבנה האגדה הוא שהלבנים הם התורה. שהרי הלבנים כאשר הם למעלה, יש להם קיום. והאבנים הם המעשים של האדם. כאשר האבנים הם למטה, המים לא יכולים למחות את הבניין, את האישיות שהיא אבנים ולבנים. אבל האישיות לכאורה, שזה בסיפור הזה, הלבנים והאבנים, היא תמיד בנויה מלבנים ואבנים. תמיד יש את הצד הלבני ואת הצד האבנים. האבנים זה הטבע. אבנים לא יוצרים אותם, הם קיימים. לבנים, כמו שלמדנו בפרשת השבוע, נלבנה לבנה, זה התורה. ככה הוא רואה במשל. והשאלה, מה בנוי על גבי מה? האם המעשים בנויים על גבי הלבנים? או שהלבנים בנויים על גבי המעשים? מעשים טובים. איך שלא יהיה, מה שברור אצלו, זה תמיד יבואו שמיים. עם המים, ותמיד יהיו מים בתחתית. המים זה המפגש עם המציאות, עם מפגש עם החיים. הם תמיד יהיו שם. ותמיד הם פועלים כדי לחדור, וחדירתם מזיקה. אז אם אדם אטום למים, ראינו שיש לו מעשים שהם מהווים חוסן מפני השפעת המציאות, אז הבניין יכול לעמוד. הלבנים לא תורמות לעמידה של האדם בפני המציאות כלום, תשימו לב. רק אם הם למעלה, הם יכולות להתקיים. הם האתרה על ראשו של מי שביסודו יש לו אבנים. אבל אם הסדר הוא הפוך, דהיינו, הלבנים הם בתשתית, ועל בסיס הלבנים נבנים האבנים, והאבנים הללו, אם הם נבנים על גבי הלבנים, הם בהכרח רעות. זה אדם שאין לו מעשים טובים. אז כאשר יבוא המפגש של המציאות עם אותם המים, עם אותם הלבנים, הם ממיסים אותם. עכשיו, זו עמדה טרגית ביותר, כן? עמדה נוראה. זאת אומרת, יש הנחה ברורה, שלעולם אדם יהיה מותקף על ידי מים. ואם התשתית שלו היא טובה, אם התשתית שלו היא טובה, הוא עומד. אם היא רעה, הוא לא עומד. עכשיו, לא אם התשתית שלו היא רעה. אם לא היו מעשים טובים בתחתית הבניין, בישותו, בהווייתו הבסיסית של האדם, הוא לא מסוגל לעמוד. התורה לא משמרת אותו בכלל. יד רבה, היא חדירה למים וממוטטת את הבניין. זה מדהים, זה משל מדהים ביותר ומשונה. פה אנחנו נזכיר מה שמופיע בעבוד רבי נתן, המשל המפורסם, מופיע בכוח סור חכמנו של המנוחה, יוכב את סגל עם הפרשנות שלה כמובן. בעבוד רבי נתן פה פרק וב, על זה הייתה תחילתו של רבי עקיבא, בבחינת אבנים שחקו מים. זה אותם אלמנטים עם מחלוקת עמוקה ביותר
בין רבי עקיבא לבין אלישה בן אבויה ביחס בין אבנים ומים. ממש מחלוקת נפלאה שלא נדון עליה עכשיו, אולי בהמשך שנחזור לראות מה היחס בינו לבין רבי עקיבא. אבל כל פנים זה המשל הראשון. עכשיו, מי אמר לך שהמים תמיד יבואו בתחתית? אבל ככה הוא רואה את הדברים. ואין מנוס האדם מול או מעשים טובים ועל גביהם התורה, או אם אין לו מעשים טובים ביסודו, דיינו הוא לא טוב ביסודו, כך שהטוב לא נובע ממנו, התורה שנבנית היא תמיד, היא תהיה בתשתית, והמעשים שיבואו יהיו מעל. יש פה איזושהי התבוננות משונה ביותר. אבל זה הטענה שלו. עכשיו, בהגדה, במשל הבא, הוא מתקדם. נראה מה קורה במשל הבא. הוא היה אומר, אדם שיש בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה, שימו לב, הרי לכאורה זה לא הסדר. הסדר צריך להיות אדם שלמד תורה הרבה ויש לו מעשים טובים. לא ככה? במה זה תלוי? נחזור. הגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ז אומרת, אמר רב הונא, מפי עבודה זרה ודומני בי, ואמרת אמר רב הונא, כל... לא, יומא. אמר, כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. כי תורה בלא מעשים לא מתקיימת, כמו שתיארתי לכם קודם. אבל לכאורה המעשים טובים באים אחרי התורה, ותלה בפלוגתא לכאורה. כתוב, נמנו, והיה מחלוקת בין רבי טרפון לבין רבי עקיבא בעל יד בית נטזה בלעוד, הגמרא בקידושין, בדף מם המפורסמת, ומופיע במקבילה בירושלמי בעל יד בית אריס. כן, ירושלמי חגיגה מופיע ובעוד אילו מקומות. מה עדיף? מעשה עדיף או תלמוד עדיף? זה אומר מעשה עדיף, זה אומר תלמוד עדיף, נמנו וגמרו, תלמוד עדיף, תלמוד עדיף שמביא לידי מעשה. שימו לב, תלמוד מביא לידי מעשה. אז מילא המטבע מעשים טובים בתורה, הוא לא מתיישב, זה היה צריך להיות תורה, ואחרי זה מעשים טובים, שהרי תכלית חוכמה, תשובה או מעשים טובים. אלישע בן אבויה שמקדים מעשים טובים לתורה, בהכרח רואה את התשתית האנושית, האדם הוא או טוב או רע. או טוב מטבעו, או רע מטבעו. אומרת הגמרא בבבא בתרא ט"ו, אמר איוב, ברת הצדיקים, ברת הרשעים. אם אתה טוב, התורה תיבנה על גבי המעשים הטובים שלך והיא תוכל להתקיים. אם בתשתיתך אין לך מעשים טובים, אתה לא טוב, אז כל המעשים שלך ייבנו על גבי התורה, והם יתמוטטו עם כל התורה שלך. זו תפיסה מאוד טרגית, כן, של האדם. היא גם לא תפיסה שאנחנו אורגנו בה בעניינה של התורה. התורה, כאשר היא באה ועל ליבו של האדם, אמנם היא מקבילה מעט לזכה, נעשית לו סם החיים, לא זכה, נעשית לו סם המוות, אבל זה דרשו בתורה, כתוב, בימינו, איך כתוב שם, משהו בימינו, ואושר והדר ושמאלו, חיים בימינו ומשהו, זה בשמאלו, זכה נעשית לו, שמה זכה נעשית לו, לא זכה נעשית לו שם המוות, אף על פי כן, התפיסה שלנו של התורה היא שהתורה ממתקת את האדם, מעדנת אותו, ומי שזכה לתורה, כמו שכתוב בפרק שישי בקניין תורה, מי שזכה לתורה הרבה, יש לו זוכה להרבה מדרגות, כל המדרגות הללו שרבי מאיר מונה שם, זה התפיסה שלנו של התורה, התורה אצלו היא מבחוץ, היא לבנים. היא לא ממוזגת עם העצמיות של האדם, כפי שהוא מתאר אותה פה. עכשיו נראה את המשל הבא. הוא היה אומר, אדם שיש בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה, שימו לב, עוד פעם, אותו סדר, למה הוא דומה לסיד שטוח על גבי לבנים? צריך להיות על גבי אבנים, לא על גבי לבנים, וכן, באמת, בתיקונים פה זה תוקן. על גבי אבנים אפילו יורדים עליו גשמים, אין מזיזים אותו ממקומו. אדם שאין בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה, דומה לסיד שניתוח על גבי לבנים. אפילו יורד עליו מיעוד גשמים, נימוק ונופל. עכשיו, פה המשל משתנה קצת. יש לנו שני תיאור של שני מבנים, מבנה אחד שהוא אבנים
ועל גביו שכבת סיד. לעומת זאת, לבנים ועל גביהם שכבת סיד. גשם ויורד על הקירות האלה, והקיר האחד נשאר עומד עם הסיד שעליו, מפני שהקיר הוא יציב, והקיר השני נימוח כולו. עכשיו, שנייה אחת, מה התפקיד של התורה בכל העסק הזה? שימו לב שהנמשל של התורה במשל הזה זה שכבת סיד על קיר של אבנים. זאת אומרת, האיצטלה דרבונון שאתה לובש, אומרת הגמורה בשבת בדף קוף ממהי, מפני מה בני בבל מצוינים. מצוינים, לא הכוונה מצטיינים, מצוינים, דיינו יש להם פרק וכפות, כל התפאורה. כלומר, שאינם בני תורה. זה גמרא, זה לא אני אמרתי. פורש. בקיצור, התורה היא עטיפה חיצונית שהגשם יכול לשטוף, אבל כאשר הוא שוטף אותה, הוא שוטף את כל, את כל מה שעומד מאחורי, לא נשאר כלום. רק התורה יכולה להתקיים רק מישהו שהוא עצמו היה אבן מעיקרו. של אבניה ברזל ומערריה תחצוב נחושת, איך דורשת הגמורה אל תקרי אבניה, אלא בוניה, אלו תלמידי חכמים שקרויים בנאים. מימר דה רבי יוחנן. עכשיו, תלמידי חכמים קרויים בנאים מפני שהתורה בונה. אצל אחר, אצל אלישע בן אבויה, התורה לא בונה, התורה היא מעטה סיד על קיר אבן. כן. מלאכת סיד זה לא להשאיר גשם בחוץ? זה סיד צובר הסיד... אתה רואה שלא? תשמע, נניח, למה אתה מסייד קיר? רק להשאיר גשם בחוץ? לא, זה מזפת, לא מסייד. מזפתים את הגגות, כן? אחרי זה, אם אתה רוצה גם, הסיד הוא בשביל האסתטיקה. זה נראה יפה. קיר אבן לא נראה יפה, זאת אומרת היום נראה יפה כי זה חזרה לטבע וכל זה, ומי שברח מהטבע שם סיד. מי שרוצה לחזור לטבע מוריד את הסיד, כן? כמו לחם קיבר, כולה אופנה. ברור הדבר הזה? איזה עמדה הזאת? זה עמדה שאנחנו שוב לא הורגלנו אליה. ברור שלא הורגלנו אליה, מפני שהרי היא אנטיתזה לעמדה שאנחנו מחונכים עליה. אבל תשימו לב איך הוא רואה את הדברים. עכשיו זו ביקורת לא של מישהו שהוא בא מבחוץ, שלא מבין כלום. כמו רוב האנשים שמי שלא נגע תורה בליבם, הם לא יכולים לבקר באמת, הם סתם מאפיינים מבחוץ, בבחינת אנתרופולוגיה של השפה. מי שיודע על מה אני מדבר. אבל פה זה מישהו שגדל בפנים, יודע היטב את עולם התורה, היה מאלה שנכנסו לפרדס. וככה הוא מתאר את התורה, והתיאור הזה הוא תיאור ש... תיאור טרגי למעשה. נראה את המשל השלישי. טוב, עד כאן המים הם או תוקפים מלמטה, או שיורדים מלמעלה. זאת אומרת, ישנם פה שני אופנים שבו האדם עומד מול התקפה. זה כמעט בלתי נמנע שיהיו מים. תמיד יש. באיזשהו שלב יהיו. המים יבואו וישטפו. או הגשם ירד. עכשיו, הגשם היורד היא ברכה, אבל היא ברכה רק באיזשהו מקום, היא ברכה, אבל היא גם ברור. ומה שיורד מלמעלה מברר מי באמת, מי אותנטי ומי חלול, מי מזויף. אבל הוא אומר, אתה לא יכול להאשים את המזויף מפני שהוא מעולם לא היו בו, הוא לא בנוי אבן. הוא יצר מעצמו, אדם שיוצר מעצמו, הוא תמיד יוצר לבנים. הלבנים לא עמידות בפני מאורעות העולם. וגם אם מעטה הסיד הזה, זה לא עוזר כלום. טוב, עכשיו נעבור למשל השלישי. כן. הוא היה אומר, אדם שיש בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה, דומה לכוס שיש בו פסיפס, או פספס, שכיוון שמניח אותו מידו, אף על פי שנהפך על צידו, אין נשפח כל מה שיש בו. ואדם שאין בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה, דומה לכוס שאין בו פספס.
פסיפס, שכיוון שהניח אותו מידו, נהפך על צידו ונשפח כל מה שיש בו. טוב, משל שלישי. פה אנחנו עזבנו את תורת האבנים, שכמו שאתה ראיתם קודם, האבנים והתורה יכולים להתחלף זה עם זה. הוא אומר, עכשיו אנחנו מדברים על כוס שיש לה פסיפס, נחלקו החכמים מה זה פסיפס, פספס. על כל פנים די ברור שזה סוג של מכסה. כוס שיש לה פסיפס, גם היא מתהפכת, שומרת על התחולה שלה, על המים שבתוכה. פה המים הם כבר בתוך הכוס. כוס שאין לה פסיפס, כשהיא מתהפכת, הכל נשפח. עכשיו, מה המשל? יש לנו שוב, אדם שיש בו מעשים טובים ותורה. מה בעצם נשפח? מה המים פה? די ברור שהמים הם התורה. הפסיפס זה המעשים טובים. היעדר הפסיפס זה אדם שאין בו מעשים טובים. אם כן, הטענה היא כזאת, אדם שיש בו מעשים טובים, המעשים טובים משמרים את התורה שבקרבו. התורה היא מים. היא לא הופכת להיות חלק מעיצוב האישיות של האדם. היא תוספת, היא ממלאת את התחולה, היא ממלאת אותו. האדם הוא כוס, הוא כלי שמתמלא. אבל אין זיקה פנימית עצמית בין הכלי לבין האור שבכלי. אין חדירה שבמונחים הפנימיים של האור של הכלי לתוך הדפנות. הם נמצאים זה ליד זה כמו המשל הפילוסופי המפורסם כחיילים בסוס הטרויאני, למי ששמע על המשל הזה, כן? מי שלא, לא נורא, לא הפסיד. אבל אין זיקה ביניהם, תפקידו של האדם הוא למלא את הכלי, הכלי עומד להתמלא. ומה התכלית של כלי מלא? שיהיה מלא. הוא ממלא, והתפקיד שלו שיהיה מלא. המעשים טובים שומרים על מילויו של הכלי. אבל אם אין בו מעשים טובים, הכלי הזה הוא לא שמור. עכשיו פה מגיעה הנחה נוספת. לעולם הכלי יתהפך. הוא יתהפך באיזשהו מקום, חייב להיות. אין מצב שלא יתהפך, היא תמיד הוא ייתקל באירוע שיטלטל אותו ויזעזע אותו. זה טבע החיים, טבע העולם. הרי דוד המלך, כבר אמרתי לכם את זה, אמר גם כי אלך בגי צלמוות לא ירא רע כי אתה עמדי. הוא לא ביקש לו ללכת בגי צלמוות, ההנחה היא שהוא ילך בגי צלמוות. אדם עובר טלטלות בחיים, עולה עליות וירידות, החיים הללו הם כמו שערה, כמו גל סינוס. ואף על פי כן, האם הוא משמר את מה שיש בקרבו או לא? אבל מה שמעניין, התורה לא משמרת אותו, כמו שאמרנו, ראינו את זה במשלים הקודמים. לכל היותר, הוא על מעשיו הטובים יכולים לשמר את התורה שהוא עצר. אם הוא לא שומר, אין בו מעשים טובים, התורה לא תשמר בו. עכשיו, פה המעשים טובים המשמרים את התורה או לא משמרים את התורה, בהמשך אנחנו נראה שהם יותר קשורים לשינון ודברים מעין אלה, שהם פעולות שאדם עושה כדי לשמר את התורה. אבל בשלב זה, לפי המבנה של המשל, כלי שנתרוקן ממעשים טובים, או מה שאנחנו קוראים כלי שהיו בו, כלי שנתרוקן מתורה, כלי שהיו בו מים ונשפח ונתרוקן, זה טרגדיה. זה אדם שאיבד את חייו לחלוטין. כלי שמעולם לא נתמלא, בסדר, לא נתמלא, אז מה קרה? כלום. אבל כלי שהיה מלא ונתרוקן בבחינת מה שנאמר, דבש מצאת, אכול דייקה, פן תשבענו, והקטו. כך אומר החכם במשלי. מה משמעם של הדברים? לא זו בלבד, כך מסביר הרמב"ם המורה, לא זו בלבד שמה שאכלת, מה
הכנסת, הוצאת, אלא היקטע, גם הוצאת הרבה יותר מזה, לא נשאר בך כלום. אשר על כן, היעדר המעשים טובים, בהכרח יביא לידי כך, שהכלי שלך יתרוקן, יישפך, ושפיכת התורה שבך, היא טרגדיה לעצמו של האדם. טוב, עכשיו המשל הרביעי. פה עוד יותר, או-הו, איזה משל. תראו איך אנחנו מתקדמים. זה משל, וואי, וואי. הוא היה אומר, אדם שיש בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה, דומה לסוס שיש בו, פה הגרסה היא לא מדויקת. פה כתוב כלים נעים, אבל הגרסה, מה שאני זוכר, זה קרונוס או משהו כזה. כן, פה, קיצור, זה ככה צריך להיות אצל שכטר בנוסח א', זה קרונוס. כן. קיצור, יש לו קרונוס, רסן. סוס שיש לו קרונוס. רגע, נמצא את המקום. ואדם שאין בו מעשים טובים ולמד תורה הרבה, דומה לסוס שאין לו רסן לבלום, כיוון שאדם רוצה לרוחבו, זורקו בבת אחת. אדם שיש בו מעשים טובים, דומה לסוס שיש לו רסן. תורה ומעשים טובים. אדם שאין לו מעשים טובים, זה כמו סוס בלי רסן, שאם אתה רוכב אותו, הוא זורק אותך. בקיצור, סוס פרוע או סוס לא פרוע. מי התורה? מה הם המעשים טובים? מהו האדם? איך אנחנו מנתחים את המשל הזה? בואו נראה. תורה עם מעשים טובים זה סוס מרוסן, שאפשר לרכוב אותו. תורה בלי מעשים טובים, וככה הניסוח, זה סוס פרה, שזורק את הרוכב. עכשיו, הרוכב הוא האדם, שהוא קוצר את הפירות של התורה, כאשר התורה עצמה מוגדרת על ידי מעשים טובים. תורה עם מעשים טובים הופך להיות בהקשר של ההגדה הזאת, איזושהי יחידה אחת, אדם שיש בו תורה ומעשים טובים. זה כמו אדם שרוכב סוס מרוסן. האדם חייב לרכב, בתנועה. התורה והמעשים טובים הם אלה שמאפשרים לו את התנועה. אם אדם לומד תורה ואין בו מעשים טובים, אז בעצם הוא כמו מישהו שרוכב על סוס לא מרוסן. התורה היא כמו סוס לא מרוסן, מפני שאין בו מעשים טובים. ומה היא עושה לאדם? היא זורקת אותו ומזיקה אותו. עכשיו, אין לך ביטוי יותר חריף מאשר לא זכה, נעשית לו סם המוות. אבל תראו איזה תיאור, זה תיאור אחד הקיצוניים על התורה. התורה היא כמו סוס פרה שזורק את האדם. האדם בעצם בלומדו תורה ואין בו מעשים טובים, מביא את עצמו לידי כך שהוא מכניס לתוך עצמו דבר שיזיק לו וירע לו. יזרק מהסוס. הסוס זה אמצעי תחבורה, אמצעי כלי. באמצעותו אדם רוכב, אדם מתקדם, אדם מהלך ממקום למקום. אם כן, התורה ומעשים טובים הם אמצעי הליכה. או לא רק הליכה, הם אמצעי, יותר מזה, משמעות רכיבת סוס בחזל, יש בה קונוטציה של שלטון. כתוב שאסור לרכב על הסוס בשבת, ידוע, איסור רכיבת סוס בשבת, משנה במסכת ביצה, שבות, סור שבות, גזרה שמתלוש קנה. אף על פי כן, רוכב סוס בשבת, מה הדין שלו? הורגים אותו. רכיבת סוס, זה היה מעשם של היוונים, כן? כמו שאנחנו יודעים, על, מופיע על כמה אנשים, על איך קוראים לו? אלקימוס, בן אחותו של יוסי בן יועזר, שיצא לתרבות רעה, ובדיוק דנו את יוסי בן יועזר, לסקילה, והוא היה רוכב, הוא רכב על, הרכיב אותו על הצלב, צלב שלו, אין לו על מה שהולכים לצלוב אותו,
ואת אלקימוס, אל אלקימוס, יקים איש צרורות, אלקימוס זה הזיהוי, מי שמזהים אותו, יקים איש צרורות, רוכב על הסוס לידו, רכיבה על הסוס היה ביטוי, לפי אילו מחקרים זה ביטוי לחילול השבת, דיינו חציית הקווים לצד היווני. אבל רכיבת הסוס היא סוג של, גם אלישע בן אבויה רוכב על הסוס ורבי מאיר הולך לידו. רכיבת הסוס מורה על איזשהו עמדה של מנהיגות, שלטון, יוהרה, זה תפקיד הסוס. בדרך כלל החכמים לא רוכבים על סוסים, הם רוכבים על חמורים. ראיתי עבדים רוכבים על סוסים ושרים הולכים על הארץ. מזה מה מוכח? ששרים רוכבים על סוסים וחמור זה בשביל אנשים פשוטים. פרדות זה בשביל מלאכים. אז אם כן, לרכב על סוס, התורה הזאת עושה אותך בין מלאכים. מלכי רבונון. אבל אם התורה שלך היא בלי מעשים טובים, היא סוס פרה, שלא זו בלבד שאתה לא ניזון ממנה, אתה לא מקבל את המדע, אתה נזרק מכל המדרגות. מה תפקידם של המעשים הטובים כאן? זה סוס מרוסן. זאת אומרת, כשאתה מקבל את התורה, אתה לומד את התורה, אתה לומד אותה בצורה מרוסנת. היכולת שלך לקלוט את התורה היא לקלוט תורה שתהיה משועבדת לך. אבל אם אתה לומד תורה ואין בך מעשים טובים, אז קליטת התורה אצלך היא קליטה שהופכת אותך להיות מישהו שינזק מן התורה. היא הופכת אותך להיות זה שהתורה הזאת תזרוק אותך, תקלקל אותך. עכשיו כמובן הוא מדבר על עצמו, כן, הרי הוא רחב סוס. אומנם לא נזרק מהסוס, אבל מסוס התורה הוא נזרק, כן? ופה אנחנו רואים את המשל הרביעים, כן? עד עכשיו ראינו את ביחס למעשים טובים, התפקיד שלהם, התפיסה שלו שמעשים טובים הם אבנים. הם יכולים להיות אבנים, יכול להיות שהאבנים הבאות אחרי הלימוד או לפני הלימוד. אחרי זה המעשים טובים הם אבנים לעומת לבנים. אחרי זה האדם הוא כלי המתמלא מן התורה. ולכל היותר הוא יקיא את התורה. ופה מתברר עוד יותר, לא זו בלבד שהתורה לא תישאר בו והריקנות היא העונה שלו, פה התורה תזיק לו כאדם שעשו זורקו בבת ראש נחבל ומוכה, מושפל, נזרק מהמלכות, מהשרות שהייתה יכולה להיות לו, השררה שהייתה יכולה להיות מבחינת מן מלכי רבנן. זה הארבע משלים שאומר לתורה. אחרי זה הוא עובר לדבר על במי התורה מתקיימת ובמי לא. ואומר כך, הוא היה אומר, הלומד תורה בילדותו, דברי תורה נבלעים בדמה ויוצאים מפיו מפורשים. והלומד תורה בזקנותו, אין דברי תורה נבלעים בדמה ואין יוצאים מפיו מפורשים. וכן מת להם בנערותך, לא כפצתם, ככה צריך לומר, לא חפצתם, איך שמופיע בדפוס, כפצתם, כפצתם, וחילוף ב' וצד, ופי, כידוע אותיות בומף מתחלפות, אם לא קיבצת בילדותך, אז זה אומר המשל, אם לא, כן, אם לא כפצתם בילדותה, איך תסיגם בזקנותך? שוב, יש פה איזושהי עמדה, שהיא עמדה די פטליסטית, עגומה, אדם שלמד תורה בילדותו, התורה הזאת, דברי תורה נבלעים בדמה ויוצאים מפיו. מי שלא למד תורה בילדותו, הילדות שלו, כן, הילדות והשחרות נבנו על דברים אחרים, התורה שיוצאת ממנו, התורה לא יכולה להיקלט בו. אז עכשיו נחזור לראשונות. מי שלמד תורה בילדותו, התורה נקלטת בו. הם נבלעים בדמה ויוצאים מפיו מפורשים. נחזור אל המשל הראשון. האם לטענתו שלו, דברי התורה של אדם שאין בו מעשים טובים, ולמד תורה בילדותו, נבלעו בו או לא נבלעו בו? הרי אם הם לא נבלעו בו ולא יצאו מפיו מפורשים, לא יכול להיות שהוא כלי שהמים נשפכו ממנו, כי לא, המים מעולם לא נכנסים בו לכתחילה. זאת אומרת, המשל הבא, הוא בא לומר לך, הוא לא בא לומר שאדם שלומד תורה בילדותו, לא ייבלעו דברי תורה בפיו. אבל לפי מה שהסברנו קודם, אף על פי שנבלעו דברי תורה בפיו,
הם לא ערובה, והם יוצאים מפיו מפורשים, הם לא ערובה להיותו אדם יציב, או היותו אדם שמתקיים מול שערות העולם הזה, או היותו אדם שבסוף דברי התורה שיצאו בפיו וימשיכו לצאת בפיו, גם אחרי שיצא לתרבות רעה וספרי מינים ישרו בחיקו, עדיין התורה, דברי התורה יצאו בפיו כי הם נבלעו בדמו. אבל הוא אישיות אחרת, אישיות מקולקלת, אישיות שנזרקה מהסוס. זאת אומרת, פה הוא בא, בניגוד להרבה מפרשים שלא הסבירו כך, לפי הבנתי, הוא לא טוען על עצמו שהוא לא למד תורה בילדותו, ולכן דברי התורה לא נובעים מפיו, כי הוא שלט שליטה ללא מצרים בתורה. אבל השליטה ללא מצרים בתורה המשיכה גם אחרי שיצא לתרבות רעה, כן? כי אצלו המסד, לפי מה שהוא טוען, המסד היה רעוע, נבנה בלא מעשים טובים. זו התפיסה שלו, ובסדר, בפעם הבאה נמשיך לנתח את הדברים קצת יותר.